אז מה הבעיה? להיות מובן או לא להיות מובן, זו השאלה. אז אנחנו צריכים לזכור שמאחר ומדובר בהיסק על מצבים מנטליים, מדובר בהיסק ולא בתחתית ישירה, ולפעמים אנחנו שוכחים את זה. כי כשאנחנו מדברים על היסק, אז אנחנו מועדים לטעות. אוקיי? כשאני אומר לאשתי, את כועסת עליי, אני יצאתי ממנטליזציה. למה יצאתי ממנטליזציה? כי אני אגיד לה משפט של מנטליזציה, במידה והוא יהיה אירית, אני חושב שאת כועסת עליי. אני לא יודע אם את כועסת עליי או לא, אני רואה משהו שאני מייחס אליה אותו לכעס. ופה אחד המקומות שהופך את המקום הזה, את האינטראקציה, לבעייתית ולא מובנת. כי כשאנחנו שוכחים שזה היסק, שאנחנו בעצם משערים השערה שהיא לא לגמרי תמיד מבוססת. לפעמים כן, לפעמים לא. ואז צריך להתחבר שאני לא מובן, כי אם אני אומר לה שהיא כועסת, והיא לא כועסת, כי היא מבוכה או שהיא מרגישה משהו אחר, אז היא מרגישה שאני לא הבנתי אותה.